בעלי החיים, ביציות ותאי זרע מיוצרים על ידי פרטים שונים של אותו המין, נקבות וזכרים. יחד עם זאת, בעשרות אלפי מינים של בעלי חיים מקבוצות שונות אין הפרדה בין זכרים לנקבות. במינים אלה כל פרט מייצר הן תאי מין נקביים והן זכריים. מינים אלה מכונים הרמפרודיטים. ברוב הגדול של המינים ההרמפרודיטים אין הפריה עצמית. הקבוצה הגדולה ביותר של הרמפרודיטים שייכת לקבוצת הרקיחות. אנחנו שמחים לבקר עכשיו את פרופסור יוסי הלר, החוקר רקיחות באוסף הגדול שלו באוניברסיטה העברית. הרמפרודיטיות או דומיניות היא תופעה די נפוצה בטבע, ועם זאת אין לה שום הסבר. יש בהרמפרודיטיות יתרון רב בכך שבמצבים שבהם יש אוכלוסייה דלילה, וקשה למצוא בן זוג, יש יתרון בכך שהפרט הראשון שתפגוש מקרב בני מנחה יהיה ממין שאפשר להזדווג עמו. אז זה היתרון הגדול שבהרמפרודיטיות על פי התיאוריה. במציאות הדבר הזה לא נבדק דיו, וכשאתה לוקח וסוקר מערכה שלמה, את כל הרקיחות, שזה כולל את כל החלזונות ואת כל הדפות ואת כל הסילוניות למיניהן ועוד קבוצות נלוות נוספות, מרבית הפרטים ההרמפרודיטיים משתייכים לקבוצה אחת, ושהיא כוללת את כל שבלולי היבשה, הרבה מאוד שבלונים של מים מתוקים, וכן גם חשופיות ים למיניהם. וזה יוצר את התחושה שמדובר הוא באילוץ תורשתי שנקבע לפני מאות מיליוני בשנים. קשה מאוד לשבור את זה, וזה יהיה כך, ויהיה להם את שני המינים, בין אם המדובר באוכלוסיות דלילות או באוכלוסיות צפופות, בין אם המדובר ביבשה, בין אם המדובר בים, בין אם המדובר במים מתוקים, אלה ואחרים, אגמים, נערות, פלגים וכו' יוצא בכך. לא פעם הם הרמפרודיטים עוקבים למור פרט צעיר, שהוא תחילה הופך לזכר, לאחר מכן לנקבה, והוא אז הן זכר והן נקבה, או שהוא הופך, ולאחר מכן ייתכן גם שהוא יהפוך לנקבה בלבד ככל שהוא יגדל. האוסטריאות ששוכנות באזורים סליים, באזור הקריט ובאזור שמתחת, תכף מתחת לקריט, מחליפים את המין אחת לעונה. הם מתחילים, נאמר, כזכר, בעונה הבאה הופכים לנקבות, לאחר מכן זכר, לאחר מכן נקבה, וחוזר חלילה. אחרי הביקור באוסף יצאתי לטבע, ליתר דיוק לגינה שלי, לעקוב אחר חלזונות. מיד אחרי הגשם המשמעותי הראשון בסתיו, החלזונות החלו להזדווג ולהטיל ביצים. העברתי מספר פרטים לקערת זכוכית קונית עם אדמה, וכאן ניתן לראות שניים מהם בהזדווגות הדדית. ההזדווגות אורכת שעות רבות. נדלג עכשיו 4 שעות קדימה. אתם יכולים לראות כאן את הפרט משמאל מוציא את איבר המין הזכרי שלו מתוך האיבר הנקבי של הפרט מימין. נדלג קדימה עוד 15 ונראה שהפרט הימני מוציא גם כן את האיבר שלו. אחרי 8 ימים, שני הפרטים חפרו חורים באדמה והטילו כל אחד כמה עשרות ביצים לבנות. מאחר והקערה הייתה קונית, המחילות עם הביצים הגיעו לדפנות השקופות, דרכן יכולנו לעקוב אחר התפתחותם. אחרי כשבועיים בקעו מהביצים חלזונות קטנים. מאחר וחלזונות אלה המין נפוץ, פולש ומזיק למדי, גם אתם מוזמנים לאסוף אותם ולעקוב אחריהם כאשר מזדווגים אחרי הגשם הראשון.